אכפת לך, השם יזורחת הבוקר, תאמין, מה אכפת לך? אבל אם הוא אומר לך, אתה לא תבין אותי, אל תאמין לו, למה? כי אלוהים אומר לכל אחד ואחד, אתה לא תבין אותי. איפה הוא אומר לך? בחוויה שלך, במציאות, זה שיש סביבך מציאות, זה בעצם המציאות אומרת לך, אתה נפרד ממני. כאילו המציאות אומרת לך, אתה נפרד ממני. אבל אם אתה מאמין, נדפקת. נכון? כאילו, האנלוגיה שאלוהים אמר למשה, לא יראה אדם וחי, היא נכונה לגמרי כל אחד ואחד. שאתה הולך ברחוב, אתה רואה עץ, ואתה אומר, זה לא אני, זה בעצם פרספקטיבה שהמציאות גורמת לך להבין שאתה לא משהו אחר. המציאות גורמת לך לחוות שאתה נפרד. עכשיו, אם אתה בן אדם מאמין, מה זאת אומרת? אבל אני מרגיש שאני לא העץ. איך אתה מצפה שאני אגיד שזה אחד? כי אתה מאמין, אתה בן אדם מאמין, אתה מאמין לתחושה שלך. זאת אומרת, המציאות, זאת המציאות. מה אתה מצפה שאני אגיד שאתמול ומחר, דוגמה, מה שקרה לפני בשואה, זה מה שקורה היום בבוקר? היום בבוקר הייתה שואה? לא, נכון? נכון, לא. עכשיו, איך אתה יודע שלא היה? אולי זה קרה בבוקר. זאת אומרת, מה זאת אומרת? אבל זה לא היה בבוקר, זה היה בזיכרון. אני אפילו לא ראיתי שזה קרה. עכשיו, אתה מאמין, הבן אדם מאמין לחוויית הזמן. הוא אומר, האירוע הזה קרה שלשום, אבל האירוע הזה עוד לא קרה, והאירוע הזה קורה עכשיו, הוא מאמין לתחושה אצלו שמבדילה בין העבר להווה לעתיד. זה גם אמונה. עכשיו, זה לגיטימי שתבין שאתה מאמין בזה באופן סובייקטיבי. זאת אומרת, זה לגיטימי שתגיד באופן סובייקטיבי, אני מרגיש שזה היה אתמול, זה קורה עכשיו וזה יקרה מחר, אבל תדע שזה לא מוחלט. זה, אלא אם כן אתה מאמין, אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אבל זה מה שאני מרגיש. מה, אתה בא להגיד לי שאתמול ומחר זה באותו זמן? איך יכול להיות כזה דבר? כי אתה מאמין לתחושה שלך. והמציאות, פעם אחרי פעם, בא לבן אדם, אומרת לו, אתה נפרד ממני. ואם אתה מאמין, נדפקת. ואם אתה אומר, לא, אני, עד שאני לא מבין בדיוק מי נפרד, איך נפרד, למה נפרד, מדוע, עד שאני לא מבין, בדיוק לא מאמין. רוצה להבין את זה עד הסוף. עד שאני לא מבין מה זה זמן, אני לא מוכן להאמין שאתמול ומחר זה שונה. אני מוכן לקבל את זה ביום-יום, אבל לא להאמין שזה באמת ככה. מה העושר ולא להאמין? מה העושר ולא להאמין? לא בלהאמין. להאמין יש עושר. תסתכל. עוד פעם? מה העושר ולא להאמין? בלהאמין יש עושר. אני אסביר לך. תראה, בלא להאמין אין עושר. שנייה, כן. רגע, בוא על איזה שנייה. שהוא אומר לך מה העושר, מעניין את התאריך שאתה מסתכל. הוא מתכוון מה טוב בזה. בלא להאמין אין תועלת. התועלת זה במה שקורה כשאתה לא מאמין. כשאתה לא מאמין, זה בעצם גורם לך להבין. כאילו, אם אתה הולך ברחוב, אתה אומר, אני מוכן להאמין למה שקורה לי. את האמת. במקום להאמין בדבר, אתה מבין אותו. לדוגמה. לדוגמה, אתה לך דוגמה. אתה הולך ברחוב, אתה שומע... אתה יכול לראות אותך גם לא להאמין. מה? לא. תקשיב, בן אדם חי את החיים, הוא... ויש בעולם אמת, כלשהי. עכשיו, או שהוא התחבר אליה או שלא. עכשיו, אם הוא הולך ברחוב, הוא אומר, מה שקורה לי, אני מאמין שזה ככה זה. אני מרגיש שאני קיים, אני קיים, אני מרגיש שזה לא אני, זה לא אני, זה מה שמרגיש. אז המציאות אומרת, לא סבבה, בסדר, זה מה שאתה מרגיש, תשאר פה. אבל אם הוא אומר, אני לא מוכן להאמין, מה בעצם הוא עושה? הוא בעצם יוצר כלי קיבול להבנה חדשה. כשבן אדם אומר, אני לא מוכן להאמין, הוא בעצם יוצר, הוא בעצם מכין את עצמו לכלי לקבל מידע חדש. שהוא לא, לא על בסיס אמונה. אם אתה מוכן להאמין, אתה תישאר שם. בידיעה יש עליו? מה? לזה שאתה יודע, אתה נהנה? לזה שאתה יודע? השאלה היא בעיקרון... לא, דיברנו על אמונה. אחרי נשאול לגבי ידיעה אותו דבר. אם אני יודע, אם אני יודע, אני נהנה, נכון? לא. אם אני לא יודע, למה לא? השאלה איזה ידיעה ומה זה הנאה? לא, ידיעה במישור הכי פשוט. לדעת... לדעת שיש משהו לך. לדעת שיש משהו לך. אתה גם מאמין, זה כמו אמונה בעיניי. אני יכול ליהנות מזה. אתה גם יכול ליהנות מלהאמין. לא, השאלה היא שלי גם, אני יכול ליהנות גם מלא לדעת. אתה יכול ליהנות? תראה, בעיקר, קודם כל ברור שכן. אבל ליהנות מזה שאתה יודע שיש משהו. תקשיב. אפשר ליהנות מלדעת ואפשר ליהנות מלא לדעת. אתה נהנה מזה שאתה יודע שיש שולחן, ואתה נהנה מזה שאתה יודע שאין כבר יהיה. נכון, זאת אומרת, יכול להיות על, על שני הצדדים. לא, אבל זה לא מה שאני מדבר, אבל אני מדבר על משהו. יש ידיעה שהיא יותר גדולה מהידיעה הקונקרטית שיש פה שולחן, כאילו, זאת אומרת, אני יודע שיש פה שולחן, אני נגיד לא יודע שיש פה שולחן, כן? אבל אני יודע ידיעה אחרת שמחפה על זה שאני לא יודע שיש פה שולחן, כי אני יודע שאתה יודע את זה, וזה עושה לי אושר יותר גדול. תקשיב,
תקשיב משהו בסיסי. אני לא הבנתי אותו. אתה בסדר? לא, אבל לא קרה כלום, אני כבר אדבר בכללי. תראה, לאכול ארוחת צהריים, אתה צריך, נכון? זה לא זאתה שאתה יודע שהוא אוכל. אז אתה רוצה את הרגע, חכה, חכה. בעיקרון, אתה מעדיף אתה לאכול או שמישהו יוכל ותגיד איזה כיף לי שהוא אוכל. אתה מעדיף אתה לאכול, עכשיו תסתכל, תראה משהו פשוט. מבחינת ידיעה, אני מדבר על משהו אחר. בעיקרון, יש דבר שנקרא שלמות. אוקיי, שלמות. מה זאת אומרת שלמות? כשאתה יודע משהו, מה זה נקרא לדעת משהו? מה זה לדעת משהו? שהתודעה שלך חושב, מחוברת למשהו, למידע כלשהו, לאינפורמציה. זאת אומרת, יש אינפורמציה, יש את התודעה וזה מחובר, אוקיי? עכשיו, בעיקרון, כל זמן שאתה יודע משהו, אתה קצת נהנה, קצת סובל, תמיד. כל זמן שאתה יודע משהו, אתה תמיד טיפה סובל ותמיד טיפה נהנה. למה? למה כשאתה יודע משהו, אתה תמיד טיפה סובל? כי מה שאתה יודע הוא שיש בו חיסרון. אתה שומע אותנו? בעיקרון כשבן אדם יודע משהו, הוא תמיד סובל קצת. למה הוא סובל קצת? כי כל דבר שאתה יודע אותו, אין בו שלמות. אתה לא יכול לדעת דבר מושלם. אתה לדוגמה יכול לדעת הרבה דברים, אבל אתה לא יכול לדעת את סך כל הדברים. אתה לא יכול לדעת מידע בגודל אינסופי. כן, חכה, רגע, שנייה. חבר'ה, תראה, עוד פעם אני מסביר, כל ידיעה סלש אמונה, אתה אף פעם לא תחווה את השלמות. אתה אף פעם לא תחווה את השלמות. למה? כי אתה מחובר לישות סופית. זה, אתה מבין את זה מה אמרתי עכשיו? כל דבר שתדע אותו, לעולם, לנצח נצחים, תדע אותו סלש, תאמין בו סלש, תחשוב עליו סלש, תרגיש אותו, אתה תמיד תחווה בו משהו כלשהו טוב, אבל גם תחווה בו חיסרון. למה? כי כל דבר יש בו חיסרון. לא משנה מה תחשוב עליו, יש בו חיסרון, אז אתה תמיד תחווה חיסרון. עכשיו, אבל אני טוען שכל ידיעה שיש לה חיסרון היא בעצם אמונה. כי יש לה הפך. הרעיון הוא שכשאני אומר תשתחרר מהאמונה, אם אתה תשתחרר מהאמונה לגמרי, אתה בסוף תצא מהשכל שלך. מה זאת אומרת? כי כל מה שאתה יודע, זה כי השכל שלך אומר לך, זה ככה וזה אחרת. כל מה שאתה יודע. אי אפשר לדעת שום דבר בלי השכל. אם לא לך שכל, איך אתה יכול לדעת משהו? אין לי שכל, איך אני יכול לדעת? עכשיו, הרעיון הוא שגם השכל שלך זה סוג של אמונה. כי אתה מאמין שמה שהשכל שלך אומר לך זה נכון. השכל שלך יודע שזה אחד ועוד אחד זה שתיים, אז אתה אומר, הנה, זה שתיים. אבל זה הכל כי אתה מאמין למה שנובע מתוך השכל. וכשאני אומר תשתחרר מהאמונה, הכוונה תשתחרר אפילו מהאמונה בעצמך, בשכל שלך. השכל אומר לך, מה, אתה לא רואה שזה ישנו וזה איננו? לא מאמין. מי אמר? אולי לא. עכשיו, עוד פעם, ביום יום תאמין למה שאתה רוצה, אבל בפנימיות שלך אל תאמין. עכשיו, מה זה מוביל? זה מוביל אותך לכך. אם אתה לא מאמין בשכל של עצמך, לאיפה זה מוביל אותך? זה מוביל אותך לכך שהתודעה שלך מתחברת למקום שמעל השכל, אם תרצו או שמתחת לשכל, אם תרצו שליד, מה שתרצו. יכול להיות את הדוגמה למה זה להאמין במשהו ולדעת ולא להאמין? כן, כן. אז אני אסביר עוד פעם. כל דבר שיכול להיות שהוא לא נכון, ואת חושבת שהוא נכון, זה נקרא להאמין. כל דבר שיכול להיות שהוא לא נכון, ונדמה לך שהוא נכון, אז זה נקרא שאת מאמינה בו. עכשיו. עכשיו, את רוצה דוגמה לדבר שיכול להיות שהוא לא נכון? כל דבר יכול להיות שהוא לא נכון. כל מה שאת יכולה לדעת, יכול להיות שהוא לא נכון. גם שאתה אומר. מה? תבדיקי, איך אני יודע, איך אני יודע. אבל הוא אומר, כשאני מדבר על דברים של עצמי, אני לא רוצה להאמין. תסתכלי עוד פעם, פה. אומרים לך, הפלאפון מחייג, תחייגי. בסדר? תאמיני, מה אכפת לך? את רוצה לבדוק, תבדיקי, לא רוצה. אבל נגיד בשאלות הפנימיות, לגבי עצמך, בזהות שלך, מי אני? נגיד אומרת, מי אני? אני הגוף שלי, אני הנשמה שלי, אני פה, אני שם. כל מה שלא תחשבי, יכול להיות שזה טעות. למה יכול להיות שזה טעות? כי יכול להיות הפוך. במחשבה אתה יכול לחשוב שזה טעות, אז אולי זה טעות. אז אם אתה נאחז במחשבה שיכול להיות שההפך שלה נכון, אז אתה בעצם מאמין. עכשיו, אם אתה לא תאמין בכלל, זה יביא אותך למקום של חוסר זהות. זה טוב, זה טוב אני אומר, זה טוב אם אתה רוצה.
עכשיו, אם בן אדם לא יאמין בכלל, לא מאמין, לא מאמין אפילו לחוויה שלו, החוויה הכי בסיסית של האדם, זה אני, זה לא אני. זה החוויה הכי בסיסית. זה אני וזה, זה ההפרדה. זה האמונה הכי בסיסית. שהבן אדם כל כך בטוח בה, שהוא אומר, אני יודע שזה אני וזה לא אני. שבן אדם אומר, כל אחד ואחד, מה אתה הכי בטוח? אני בטוח שאני קיים. אבל להגיד אני בטוח שאני קיים, זה בעצם להגיד אני בטוח שיש משהו שהוא לא אני. אתה לא יכול להגיד אני קיים בלי להגיד יש משהו שהוא לא אני. אין אפשרות. אם אין משהו שהוא לא אני, אז איך אני קיים? אני קיים פירושו ויש עוד משהו. עכשיו, אז הדבר הבסיסי ביותר אצל הבן אדם, שהוא אומר אני יודע שאני קיים, הוא בעצם מתכוון להגיד אני חווה שיש אני ולא אני ואני מאמין לזה. אבל מי אמר לך? אולי זה שאתה חווה זה אני וזה אני, זה לא נכון. עכשיו, אם לא תאמין לראשון, מבחינתי תאמין להכל, רק לא לראשון. אם לא תאמין לראשון, אלא תבדוק, רגע, מי אמר שזה שאני מרגיש שזה אני וזה לא אני, מי אמר שזה נכון? זה שאני מרגיש שהנה, הדוגמה, עכשיו אתה רואה שיש, תקחו דוגמה, נגיד, שם יש תמונה אחת, מי שמסתכל לשם רואה משהו, מי שמסתכל לפה רואה דבר אחר. עכשיו, האם התמונה הזאת, ומה שיש שם נמצא באותו מקום, אתה אומר שלא, לא נמצא באותו מקום. עכשיו, מי אמר זה לא באותו מקום? זאת אומרת, אני רואה זה פה וזה שם. אולי זה באותו מקום. לא, אבל אני לא מרגיש שזה באותו מקום. זה אני מרגיש שזה פה, וזה אני מרגיש שזה שם. אבל מי אמר לך, אולי זה באותו מקום, אתה רק מרגיש שזה במקומות אחרים. לא, נניח שהיא לא מטעה אותך. נניח שהיא לא מטעה אותך, אבל אתה אומר, אבל זה מה שאני מרגיש. אני מרגיש שיש הבדל. אני יכול להיות פה להרגיש דבר אחר, להיות פה להרגיש דבר אחר. עכשיו, אם אתה מאמין לזה, אתה בעצם בתוך הוות מקום, בתוך הוות צמצום. אבל אם אתה מזכך את עצמך, שאתה משתחרר מהאמונות שלך, בסוף אתה מגיע להבנה שאתה מצליח לחוות את המקום ואת הזמן ואת עצמך לפני האמונה. מה זאת אומרת? אם אלוהים הוא לפני המקום, מעל הזמן, מעל המקום, מה זאת אומרת? שאצל אלוהים, בפרספקטיבה שלו, פה ושם זה באותו מקום, לפני ואחרי זה באותו מקום. זה הכוונה מחוץ לזמן. עכשיו, איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא יחווה שאתמול ומחר זה אותו רגע, או שימין ושמאל זה אותו דבר, איך הוא יכול לחוות? על ידי שהוא יוצא מהמקום. אבל אתה יכול לצאת מהמקום, על ידי שאתה משתחרר מזה שאתה סומך על החוויה שלך. אם אתה סומך על החוויה שלך, מבחינתך, אם אני חווה שזה פה וזה שם, אז זה פה וזה שם. אם אני חווה שזה אני וזה לא אני, אז ככה זה. אם אני חווה שאתמול ומחר זה שונה, אז ככה זה. בסדר, אז תישאר בתוך חוויית זמן ומקום, זה לגיטימי. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה לצאת מזה, אז מה שאתה צריך לעשות זה להפעיל את השכל, להתבונן בדבר, ולראות שזה שאתה בטוח שזה ככה, אולי זה לא נכון. ואז הדבר הזה מביא את הבן אדם לאי ידיעה כביכול, כי אתה לא יכול לדעת שום דבר. כי אם השכל לא צודק, אז אי אפשר לדעת שום דבר. אבל אי אפשר לדעת שום דבר. זה לא בהכרח רע שאי אפשר לדעת שום דבר. כי אם כל התודעה שלך נמצאת באי אפשר לדעת שום דבר, אז גם אין שום חיסרון. כי אז התודעה שלך, אתה בהתחלה אומר, אני לא יכול לדעת שום דבר. אחר כך אתה אומר, אני יודע שום דבר. מה זאת אומרת, אתה יודע שום דבר, שהתודעה שלך כל כולה מחוברת לכלום. ושם אתה בעצם חושב על דבר שאין בו חיסרון.